היי עמית ויונתן, לכבוד החתונה הנפלאה שלכם, החלטתי לעשות לכם סרט יחד עם כל המשפחה המופלאה שלנו והמוכשרת. אני לא רוקדת. מעשה מיוחד ליום מיוחד. טוב, יאללה. מתחילים? כולם באים. את תגידי מזל, אני טוב. וואה, אוקיי. אנחנו משפחת זקצר. כתבתי ברכה, ואני רוצה שכל אחד יקרא משפט. I can't read Hebrew. עמית ויונתן, זהו יום גדול בשבילכם. היי עמית, היי יונתן. מזל טוב, עמית ויונתן. לצערי נריה בנמיביה. לא הגיע. זה יום שאתם תזכרו. סליחה, זה בטח לא מילוי. אהלן, מה המצב? אוי, כן הגיע. היי עמית, יונתן, סבבה. עמית ויונתן. למרות שזה מאוד מצער אותי. בתוך המצלמה ושמח. עמית ויונתן. אז מי מתחיל? לא יודע, תחליטו אתם. עמית ויונתן, עשור אתם מרגלים בארץ הזאת, ארץ האהבה. יופי חווה. תיפול הפרי ישר על פיותיכם. למה צריך ללבוש בננה? את זה יראו בחתונה? אתה יכול לעמוד? שיהיה לכם חיי נישואים מאושרים, ושיהיה לכם הכי כיף בעולם. כדי לעשות את החפיפה עם הגדוד הקודם ולהחליף חתימות. היי עמית ויונתן. קאט. היי עמית ויונתן. קאט. מה? תעשי איזה סיבוב. לא, אני לא באתי לרקוד. למה? ככה. למה? מי כתב את זה? אני כתבתי. יחיד, בואו נברך כולם ביחד. יחידה, ונגמור. ביחד. בואו נעשה פירמידה! אל תצעק עליי. מה? Love me do. You know, I love you. I'll always be true, so please, love me do. Whoa, love me do. Love me do. You know, I love you. I'll always be true, so please, love me do. Whoa, love me too.